שלום לכולם. כמו שאמרתי בפעם שעברה, יחידה 11 תיאורטית מאוד, אבל יש בה קטע חישובי בולט, תוספת לטכניקה של חישוב אינטגרלים לא אמיתיים שהתחלנו ללמוד ביחידה 9. כמו שרשמתי פה בכותרת, הסרט, מדובר בחישוב האינטגרלים, אינטגרלים לא אמיתיים, כאשר מתחת לאינטגרל יש פונקציית חזקה או פונקציה לוגריתמית. טכניקה של חישוב במקרה זה דומה מאוד למה שאנחנו למדנו ביחידה 9, אבל יש שוני די בולט, די רציני. פונקציות z בחזקת אלפא ולן z זה פונקציות לא חד ערכיות, ולכן הקונטור שאנחנו מציירים כדי בעזרתו לחשב את האינטגרל, אני כבר לא יכול לצייר אותו ב-C, במישור, אני חייב לצייר אותו על משטח רימן. נפתור כמה תרגילים ונבין שהשוני הזה בעצם לא משפיע על הצד הטכני של העבודה. אוקיי, נתחיל. תרגיל ראשון. בואו נחשב את האינטגרל כזה. אינטגרל בין 0 לאינסוף. x בחזקת אלפא חלקי 1 ועוד x dx, כאשר אלפא בין מינוס 1 ל-0. אני בכוונה התחלתי מתרגיל שאולי אתם זוכרים. התרגיל הזה בדיוק עשינו בסרט, זה התרגיל האחרון בסרט ששם למדנו לחשב אינטגרלים לא אמיתיים. התרגיל האחרון בסרט האחרון על יחידה 9, סליחה, זה לא היה סרט האחרון. קיצר, התרגיל האחרון בסרט שהוא קשור ליחידה 9 וששם למדנו לחשב אינטגרלים לא אמיתיים. עשינו שם תרגיל, חישבנו אינטגרל כזה יחד עם אינטגרל x בחזקת אלפא חלקי 1 פחות x. השוני הקטן, שם זה היה אלפא מינוס 1, ופה זה אלפא, בטח זה לא משנה. נעשה ונשווה אחר כך. אתם מוזמנים להשוות ולבדוק שמה שעשינו שם זה היה מאוד מלאכותי. לך תבין שזה, לך תנחש שזה מה שצריך לעשות. ופה הכל מאוד טבעי ומאוד שיטתי. אוקיי. זהו. אז קודם כל התכנסות של אינטגרל. בעל פה, אני לא רוצה לכתוב את זה. תבדקו שבגלל התנאים האלה, אלפא במינוס 1 ל-0, יש התכנסות גם ב-0, גם באינסוף. להתכנסות ב-0 חשוב לנו שאלפא גדול למינוס 1, להתכנסות באינסוף חשוב לנו שאלפא שלילי. יופי. אז נתחיל. כמובן, נגדיר פונקציה. f של z, בוא נכתוב אותה קודם פה. f של z, שזה z בחזקת אלפא חלקי 1 ועוד x. z בחזקת אלפא זה לא ביטוי שהוא כל כך מוצלח, אז בטח חזקה מגדירים בעזרת אקספוננט ולוגריתם, אז נרשום שזה e בחזקת אלפא לוג z חלקי 1 ועוד z, כמובן גם קודם היה, סליחה, 1 ועוד z. לוג זה פונקציה רב ערכית, נחשוב מה אפשר לעשות עם זה, אבל קודם קונטור. הקונטור הכללי הסטנדרטי במקרה כזה, שימו לב, אני לא יכול לחשב פה אינטגרל, אני כן יכול, אבל זה לא יעזור לי בחצי המישור השלילי, ולכן הקונטורים שלוקחים הם בדרך כלל בצורה כזו. אז אני לוקח קטע של הציר חיובי, אני סוגר אותו בעזרת מעגל בעצם שלם, אבל זה על משטח רימן. כלומר, אני הגעתי לגדה אחרת של הציר הממשי. אז פה קונטור אפסילון. אז
זה אפסילון, זה R. הכיוונים ברור מהם. ברור איפה יש, בוא נסייר את זה כבר, נקודה בעייתית, הנה היא הנקודה היחידה בפונקציה לא אנליטית בתוך קונטור. בוא נשים שמות, אז הקטע הזה הוא דלתא R, R קטנה, סליחה. לא הקטע, הקשת הזו, הקשת הגדולה זה דלתא R, הקשת הקטנה דלתא אפסילון, ופה נגיד זה גמא פלוס, וזה גמא מינוס, והקונטור כולו הוא כמובן גמא. אז מגדירים פונקציה וקונטור. יופי. ועכשיו אני חייב משהו להגיד על פונקציה, אז איפה אני עכשיו נמצא? זה לא מישור C, זה משטח רימן, ומשטח רימן אני חייב להגדיר במקרה הזה קומה. מה הארגומנט שלי, איפה הוא? אז אני מגדיר פונקציה F של Z, אני אכתוב זה פה, נבחר. בענף של לוג, כך שבתוך הענף ארגומנט Z יהיה בין 0 ל-2 פאי. זה מספיק, אתם לא צריכים לכתוב יותר מזה, ברור, אנחנו יודעים מה המבנה של משטח רימן של לוג. שימו לב, גם בלן X כשעוברים לפונקציות מרוכבות אז מקבלים שם לוג, גם ב-x בחזקת אלפא בסופו של דבר זה לוג, לא שאין פונקציות אחרות לא חד ערכיות, אבל בדוגמאות שלכם מספיק לכם לדבר על פונקציות כאלה, על פונקציות x, פונקציות חזקה ופונקציה לוגריתמית. גם שם, גם שם מגיעים בסופו של דבר ללוג, משטח רימן שלו הוא מאוד מאוד פשוט. ואז כשאני מגדיר איפה אני נמצא, אני פשוט יכול להגיד, הנה הארגומנט שלי משתנה בין 0 ל-2 פאי, כי אני יודע שמשטח רימן ארגומנט יכול להיות בין מינוס אינסוף לאינסוף, ושם כבר לא מתקיים שאם שוני בין ערכי ארגומנט זה, זה כפולה של 2 פאי, אז אני אקבל אותו ערך לפונקציה, בכלל לא. אז לכן זה חשוב להגדיר איפה בדיוק הארגומנט שלי נמצא. יופי, הגדרתי את הכל. מה עכשיו? מעכשיו אנחנו עובדים בדיוק כמו ביחידה 9. אז אינטגרל לפי גמא של F זה אינטגרל גמא פלוס, ועוד אינטגרל לפי גמא מינוס, לאורך גמא פלוס, לאורך גמא מינוס, לאורך דלתא R ולאורך דלתא אפסילון. בסדר? אוקיי, יופי. זה כמובן כוכבית שנעבור שם בסופו של דבר לגבול. הנה אתם רואים את הביטוי, אתם רואים את הקונטור. נתחיל לחשב. אז קודם כל, אינטגרל לפי קונטור גמא של F. כמובן נשתמש במשפט השארית, שזה לא מדגישים בספר, אבל מותר לכם להשתמש במשפט השארית גם בקונטורים שעל משטח רימן ולא רק ב-C. אז משפט השארית נותן לי 2 פאי i כפול השארית היחידה, לא דורש הסבר, בסדר. ביחידה 9 הסברנו זה קצת יותר מפורט. לפונקציה F שלנו יש רק נקודה בעייתית אחת, יש לה נקודה בעייתית 0, אבל היא לא בתוך קונטור. בתוך קונטור יש רק נקודה בעייתית אחת מינוס 1. אז כמובן אני משתמש בכלל הכיסוי ואני מקבל 2 פאי i, אבל תיזהרו, תעשו זה לאט לאט. שוב, זה הפונקציה F של Z. אז e בחזקת אלפא לוג z חלקי 1 פלוס z. בכלל הכיסוי אני מבטל 1 פלוס z ונשאר לי e בחזקת אלפא לוג z. 2 פאי i אקספוננט של אלפא לוג מינוס 1
וללוג מינוס 1 יש אינסוף ערכים, אבל אני נמצא בתחום שארגומנט שם בין 0 ל-2 פאי, ולכן מכל הערכים האלה אני לוקח רק ערך אחד שמתאים לתחום של ארגומנט שלי, ולכן זה כמובן פאי איי. אז אני מקבל 2 פאי איי, אי בחזקת אלפא פאי איי. לוג מינוס 1 שווה לפאי איי בענף הנבחר. אוקיי, יופי, זה אחת. אינטגרל כולו שווה לביטוי הזה. טוב, בואו נתחיל מקטע ברור ומשעמם, הערכה של אינטגרלים. אז בואו נרשום את זה ככה, על דלתא R, אינטגרל לפי דלתא R של F, כמובן זה משפט הערכה, 2 פאי N, נו, אולי היה כדאי להסכים פעם אחת ולתמיד בכל שאלות על אינטגרלים, R גדול שלי ו-R קטן שלי זה אותו דבר, סליחה, אני כל הזמן מבלבל אתכם, אני מתבלבל בין R קטן ל-R גדול. אז 2 פאי R כפול מקסימום של פונקציה. בסדר, מהי פונקציה? Z בחזקת אלפא, כאשר ערך מוחלט של Z הוא R, אז לכן נקבל, או שאני אכתוב קודם הפונקציה, Z, מקסימום, Z שווה R, Z בחזקת אלפא 1 ועוד Z, וקטן שווה מ-2 פאי R כפול R בחזקת אלפא חלקי R פחות 1, כבר לא כותבים ל-R גדול מ-1, כמובן זה נכון, וזה שואף ל-0. למה? כי אלפא שלילי. אז לכן יש לי 4 מונה, יש לי 4 מכנה, ויש לי 4 חזקת שלילית ששואף ל-0. יופי, זה 2. בדרך דומה מאוד על דלתא אפסילון. היה כדאי איפשהו לכתוב שזה שואף ל-0 כאשר R שואף לאינסוף. R שואף לאינסוף, נו, בסדר, אני אגיד זה במילים, אין לי כבר מקום לכתוב את זה. במעבר הזה, ב-2, מדובר ב-R ששואף לאינסוף. אז פה, אינטגרל דלתא אפסילון של F, גם פה אותו משפט הערכה, 2 פאי אפסילון, מקסימום של פונקציה על מעגל ברדיוס קטן מאוד אפסילון, מאוד דומה, רק שפה זה 2 פאי אפסילון כפול אפסילון בחזקת אלפא חלקי 1 מינוס אפסילון, וזה שואף ל-0 כאשר אפסילון שואף ל-0, ופה הסיבה היא שאלפא גדול ממינוס 1, ולכן סך הכל יש לי פה אי בחזקת אלפא מינוס 1. סליחה, אי בחזקת 1 פלוס אלפא, ואז 1 פלוס אלפא הוא חיובי, ולכן אפסילון בחזקה חיובית שואף ל-0 כאשר אפסילון שואף ל-0. יופי, קיבלנו גם את זה. עכשיו אינטגרל בגמא פלוס. פה אין על מה לדבר, כאשר R שואף לאינסוף, אפסילון שואף ל-0, אנחנו נקבל כמובן אינטגרל בין 0 לאינסוף, x בחזקת אלפא 1 ועוד x dx. אני לא חושב שצריך הסבר. ניקח פונקציה שלנו f של z על גמא פלוס, כמובן z זה x, אז נקבל x בחזקת אלפא חלקי 1 פלוס x dx, ועל גמא מינוס, בוא נרשום את זה, על
גמא מינוס, הדרך הטבעית לרשום את Z, ואז זהירות. וזה המקום היחיד שהוא באמת משקף את השוני הזה בין מה שעשינו ביחידה 9 ומה שאנחנו נעשה, מה שאנחנו עושים כאן. מה קורה לגמא מינוס? אל תגידו ששם Z שווה ל-X. כאילו, למה לא? זה הציר הממשי. על ציר הממשי Z שווה ל-X. אבל זה לא הציר הממשי במישור מרוכב. זה חלק של ציר הממשי ששייך לאחת מענפים של, ששייך למשטח רימן. זווית, כשאנחנו זזים פה לאורך הקונטור, משתנה בין 0 ל-2 פאי, ולכן על גמא מינוס Z זה לא X, זה X כפול E בחזקת 2 פאי I. ואל תגידו לי שזה אותו דבר. זה אותו דבר אם אנחנו מדברים על מיקום של נקודה במישור. במשטח רימן זה לא אותו דבר. זה פונקציה, זה, סליחה, זה נקודה שארגומנט שלה 2 פאי. וארגומנט 2 פאי, הוא שונה מארגומנט 0 על משטח רימן. ולכן אינטגרל גמא מינוס אשר R שואף לאינסוף אפסילון שואף ל-0 זה אינטגרל בגלל הכיוון. זה בין אינסוף ל-0 כי מתחילים מאינסוף מאוד Z בחזקת אלפא, X בחזקת אלפא, כפול E בחזקת 2 פאי אלפא I, 1 ועוד Z, 1 ועוד X בחזקת E 2 פאי I, ו-DX, בסדר, בואו נכתוב את זה ככה, 2 פאי I, DX. אז פה בטח אני כבר משתמש בעובדה ש-E בחזקת 2 פאי I שווה ל-1. שוב פה אני מדבר על ערך של ביטוי ולא איפה הוא נמצא על משטח רימן. אם לא רואים זה 2 פאי I. ולכן סך הכל קיבלנו מינוס E בחזקת 2 פאי אלפא I אינטגרל בין 0 לאינסוף dx חלקי, x בחזקת אלפא, סליחה, אחד ועוד x dx. זה אינטגרל בגמא פלוס, הייתי רוצה צבע אחר. זה אינטגרל בגמא מינוס. זהו. עבדנו עם כל החלקים של הביטוי שלנו, של אינטגרל, גמא פלוס, גמא מינוס, גמא, דלתא R, דלתא אפסילון, הכל ידוע לנו. אז נשאר, כמו תמיד, לעבור לגבול, נעבור בכוכבית לגבול. כאשר R שואף לאינסוף אפסילון, שואף ל-0, נקבל על סמך כל המעברים האלה. לפני שאני אכתוב מה נקבל, שוב אני מדגיש את זה. מה שעשינו, כל הערכות שעשינו, לאינטגרל של גמא, לאינטגרלים של דלתא R, דלתא אפסילון, עשינו את זה בתנאי מסוים, ש-R גדול מ-1, אפסילון קטן מ-1, שנקודה מינוס 1 תהיה בתחום, שהערכות שאנחנו נעשה שם, שעשינו שם באינטגרלים לפי דלתא R, דלתא אפסילון יהיו נכונות, אפשר לא לכתוב את זה. ברור שאנחנו עושים את הערכות עבור R מספיק גדול ואפסילון מספיק קטן. אוקיי, אז נעבור לגבול, מה נקבל? שוב תסתכלו לביטוי הזה. משמאל, אינטגרל של גמא, אינטגרל לאורך גמא, 2 פאי I, E בחזקת אלפא פאי I. בואו נכתוב את זה כבר פה. 2 פאי I, E בחזקת אלפא פאי I, מימין, אוי, סליחה, דלתא R, דלתא אפסילון, זה מה שהולך ל-0, נשאר גמא פלוס, גמא מינוס, גמא פלוס זה בדיוק אינטגרל שלנו, גמא מינוס זה אינטגרל שלנו עד כדי מקדם, ולכן קיבלנו פה
אחד מינוס אי בחזקת שני פאי אלפא אי, האינטגרל בין 0 לאינסוף, x בחזקת אלפא 1 ועוד x dx, ולכן כמובן האינטגרל המבוקש בואו נרשום אותו ככה. יש לי פה פאי בנפרד ויש לי פה שני אי, ואני מחלק את המונה ואת המכנה, קודם חילקתי בביטוי בסוגריים, 1 מינוס אי בחזקה, ואז אני מחלק את המונה והמכנה באלפא בחזקת שני פאי אי, אני מקבל אי בחזקת מינוס פאי, אני מחלק באלפא בחזקת אני מחלק ב-e בחזקת alpha pi i, אני מקבל e בחזקת מינוס alpha pi i מינוס e בחזקת פלוס alpha pi i, שזה כמובן מינוס סינוס, ואנחנו מקבל מינוס pi סינוס חלקי סינוס pi alpha. וזו תשובה סופית, אבל כדי לשום אותה יפה יותר וכדי להשוות בקלות למה שעשינו בסרט על יחידה 9, יש שום זה קצת אחרת. אפשר להכניס מינוס לביטוי. אם אני אכתוב פה סינוס של פאי כפול אלפא פלוס 1. אז יש לי סינוס פאי אלפא פלוס פאי, סינוס תטא פלוס פאי זה מינוס סינוס תטא. קיבלנו תוצאה בדיוק כמו ביחידה 9, תבדקו, אם לקחת בחשבון ששם זה היה אלפא מינוס 1 ופה אלפא, אז תשובה שלנו זה כמו פאי חלקי סינוס פאי אלפא שם. אבל אם אתם זוכרים, שם היה צריך לבחור בקונטור קצת מוזר, וגם בו זמנית לחשב שני אינטגרלים, ולקחת פונקציה שהיא לא בנויה מהפונקציות מתחת לאינטגרלים, אלא ממשהו אחר. היה לנו או 1 פלוס x או 1 מינוס x במכנה באינטגרלים, ופתאום הפונקציה הייתה 1 מינוס iz במכנה. לך תנחש. פה הכל טבעי ופשוט. פשוט, אולי לא פשוט, אבל טבעי לפחות. לוקחים פונקציה שבנויה מפונקציה שלנו, פשוט במקום x רושמים z, לוקחים קונטור שהוא על משטח רימן, לקחת בחשבון, הקונטור הנפוץ פה, הסטנדרטי, הקלאסי, זה עיגול מלא, מלא במובן הזה שהוא מתחיל בגדה אחת של הציר הממשי והוא מסתיים בגדה אחרת של הציר הממשי. ואז נעבוד כמו שעבדנו קודם, כמו שאנחנו רגילים לעבוד, לקחת בחשבון שברגע שאני צריך ערך של פונקציה, פונקציה רב-ערכית, אבל אני לוקח ערך שלה בהתאם לענף שבחרתי, ובאופן טבעי וסטנדרטי מגיעים לתוצאה. יופי, תרגיל 2. בואו נחשב את האינטגרל בין 0 לאינסוף ln x חלקי x בריבוע ועוד a בריבוע dx כאשר a מספר חיובי. אוקיי, שוב מצב סטנדרטי מתחת לאינטגרל פונקציה עם ln, אז בואו נגדיר f של z log z חלקי z בריבוע ועוד a בריבוע. לגבי ענף נדבר עוד מעט. הקונטור באופן כללי אני לוקח קונטור כמו פה, אבל במקרה זה אני יכול לקחת קונטור יותר פשוט. אתם תראו איך זה בא, מאיפה זה בא במעברים הטכניים שנעשה, אבל עכשיו אני יכול להסביר רק סיבה למה שאתם תראו בהמשך. יש לי פונקציה מסוג ln x כפול f של x, ו-f של x פונקציה זוגית. במצב כזה, אם יש לי ln x כפול פונקציה זוגית, אני יכול לקחת קונטור חצי מעגלי ולא מעגלי. אותו קונטור רגיל שאנחנו כל כך אהבנו ביחידה 9. שימו לב,
פה זה לא אותה עבודה, למרות שזה אותו קונטור. נצייר אותו ונבין למה. אז ניקח קונטור גמא. שזה אני חייב לעקוב את נקודת הראשית. אז יש לי פה R. סליחה. יש לי פה R, יש לי פה מינוס R. כמובן, אני סוגר את זה בעזרת קשת מעגלית. יש לי פה אפסילון ומינוס אפסילון. ופה יש לי כמו תמיד דלתא R, והקטן הוא דלתא אפסילון, הוא כל כך קטן שאין לי מקום לאפסילון. יצא. והכל ביחד זה גמא. יופי. אז זה לא קונטור שהוא מעגל מלא כמו קודם, זה קונטור שהוא חצי מעגל, ואתם תראו עכשיו למה, אבל אמרתי, סיבה שפונקציה זוגית, איך זה בא לידי ביטוי, תראו. כמובן, אוקיי, קודם אני אכתוב באיזה ענף בחרתי. שימו לב, למרות שזה כאילו חצי מישור, אבל עדיין פונקציה לוג, אני לא נמצא במישור C, אני נמצא על משטח רימן. ולכן כדי להגדיר על מה בדיוק מדובר, אני צריך להגיד מה התחום הארגומנטים שלי. פה זה כמובן פשוט. נבחר בענף בו ארגומנט z בין 0 לפאי בתוך גמא. כלומר שבתוך גמא, אם אנחנו מסתובבים בגמא, אז אנחנו עוברים בעצם מ-0 לפאי וחוזרים אחר כך בקו ישר. אוקיי, זהו. אז הנקודה הבעייתית היחידה בתוך קונטור זה כמובן נקודה IA. Z, I, A. הנקודה, נקודת הסינגולריות, בסדר. נקודת הסינגולריות היחידה, והיא קוטף פשוט כמובן, זה כבר לא דורש הסבר בשלב כזה של קורס, בתוך גמא. אני שוב רושם שאינטגרל לפי גמא זה אינטגרל, לא רשמתי פה כמה דברים, בסדר, אני אכתוב עכשיו גמא פלוס ועוד אינטגרל גמא מינוס ועוד אינטגרל דלתא R ועוד אינטגרל דלתא אפסילון. כאשר גמא פלוס, גמא מינוס, הכוונה זה גמא פלוס וזה גמא מינוס. עכשיו אני רואה שמאוד קשה להבדיל בין גמא ו-R כשאני כותב את זה. אוקיי. זהו, כמו תמיד, חישובים. זה כמובן שוויון כוכבית. אז אחד, אינטגרל של פונקציה לפי קונטור גמא, או לאורך קונטור גמא, ומשפט השארית זה 2 פאי איי שארית של F בנקודה IA. טוב, לא משנה במה אתם משתמשים פה, ב-9.1 או בכלל הכיסוי. הנה זה הפונקציה. אני מקבל לוג בנקודה חלקי 2 AI. אני מקבל 2 פאי איי לוג
בנקודה IA. כפול 2IA, ולכן זה פאי חלקי A, 2I מצטמצם, ופה לן של A, לא צריך ערך מוחלט כי A חיובי, ועוד I ארגומנט של IA, והארגומנט הזה לפי בחירת הענף שלנו, הנה הפונקציה, סליחה, הנקודה על הציר המדומה, שם ארגומנט הוא פאי חלקי 2 כמובן. פאי חלקי 2. ולכן נקבל סופית פאי לן A חלקי A ועוד I פאי בריבוע חלקי 2A. זהו, זה חישוב של אינטגרל לפי גמא, חישוב סטנדרטי, משפט השארית, לא לשכוח בכלל, חובה להתרכז ולחשב בזהירות את הערכים של פונקציות רב ערכיות, כי זה צריך להיות בהתאם לענף שבחרנו. אוקיי, טוב, שאר הדברים כבר אולי נקצר או ש... בסדר, לא נקצר עדיין. נכתוב על דלתא R. מה אני יכול להגיד שם? אם אני אחשב ערך של פונקציה, רק של לן, בסדר? לוג היה, לא לן. אז מה אני חייב לכתוב פה? זה לן של z ועוד i ארגומנט של z וערך מוחלט, וזה כמובן קטן שווה מלן r ועוד פאי, כי ארגומנט של z בין 0 לפאי. ולכן לפי משפט הערכה 4.26 אינטגרל דלתא R של F קטן שווה מפאי R, דלתא R קטן כפול לן R ועוד פאי, ובמכנה בפונקציה היה שם Z בריבוע ועוד A בריבוע, ל-Z מספיק גדול זה R בריבוע מינוס A בריבוע. שוב, יש לי R בחזקה 1 כפול לן R במונה, R בריבוע במכנה, כמובן הגבול הוא 0, כאשר R שואף לאינסוף. בואו נכתוב את זה ככה. כי לן R חלקי R בחזקת אלפא, הגבול הוא 0, כאשר R שואף לאינסוף עבור אלפא חיובי. אני לא בטוח שבאמת צריך להוסיף הסבר זה, בכל זאת זה הסבר ברמה של אינפי אחת, אבל עדיין אני רושם אותו. גבול של לן R חלקי R בחזקה חיובית זה 0, ולכן פה נקבל 0. זה 2. בדרך דומה מאוד על דלתא אפסילון. אז כמו תמיד, או שאנחנו מעריכים אינטגרלים על קשתות, או שאם מדובר בקשת שהיא סביב קוטב פשוט, מחשים, אבל פה לא היה לנו מקרה כזה. אותו דבר. לן z, כמו קודם, אני כבר לא כותב, לא חוזר לזה, הוא קטן שווה מלן אפסילון ועוד פאי, ולכן אינטגרל לפי דלתא אפסילון הוא קטן שווה כמו קודם, רק שעכשיו זה פאי אפסילון. לן אפסילון כמובן בערך מוחלט פה,
במקרה הזה, למה אפסילון בערך מוחלט, פשוט רשמתי ערך מוחלט לא במקום הנכון. קודם זה היה לנו R בלי ערך מוחלט, כי R היה גדול, מספיק. אוקיי, אז נקבל פאי אפסילון כפול לן אפסילון בערך מוחלט ועוד פאי חלקי, אפשר אפילו לכתוב A בריבוע, שימו לב. הפונקציה Z בריבוע ועוד A בריבוע בערך מוחלט זה גדול שווה. למה לא? זה לא A בריבוע, סליחה. בסדר, זה לא משנה. אז A בריבוע מינוס אפסילון בריבוע. אוקיי. בכל מקרה זה שואף לאפס, כאשר אפסילון שואף לאפס, כי אפסילון לן אפסילון הגבול הוא אפס, כאשר אפסילון שואף לאפס, או כל חזקה חיובית של אפסילון כפול לן אפסילון נותנת גבול אפס. בסדר. אז דברים די סטנדרטיים, רק שהערכה טיפ-טיפה יותר מסובכת, כי יש פה לא רק חזקות אלא גם לנים, אבל זה לא משהו שאתם לא שולטים בזה. עכשיו משהו יותר מעניין. בתחילת 9, בקונטור חצי מעגלי, פשוט עשינו, לא היה לנו הבדל, לא חילקנו לגמה פלוס גמה מינוס, עשינו מעבר אפסילון שואף לאפס, R שואף לאינסוף, וקיבלנו אינטגרל בין מינוס אינסוף לאינסוף. פה אין דבר כזה. בכלל אין לי אינטגרל בין מינוס אינסוף לאינסוף. לאן x המקורי, פונקציה מקורית, לא מוגדר בקטע השלילי. אז לכן אני חייב בנפרד לחשב גמא פלוס וגמא מינוס. זה השוני בין החצי מעגל הזה לחצי מעגל ביחידה 9. לכן אמרתי, זה אומנם אותו קונטור, אבל זה לא אותה סיבה לקחת קונטור כזה. לא אותו סוג של עבודה. ובאופן כללי אנחנו לוקחים בכלל קונטורים כאלה. רק פה יצא לנו יותר פשוט. למה? תראו עכשיו. אז קודם כמובן נרשום שגמא פלוס שואף כאשר R שואף לאינסוף, אפסילון שואף לאפס לאינטגרל שלנו. בואו נסמן אותו ב-I, סליחה. אוקיי? אז רואים Z שווה ל-X ולכן נקבל לן Z חלקי, לן X חלקי X בריבוע ועוד A בריבוע. הוא שואף ל-I. ארבע, וגמא מינוס. גם פה, R שואף לאינסוף, אפסילון שואף לאפס, אבל קודם המעבר, פרמטריזציה. מה אני עושה פה? כמובן, על גמא מינוס, Z זה מינוס X, או מה שהרבה יותר מוצלח, אני ארשום שזה מינוס X, או שאני לא ארשום זה אפילו. דרך סטנדרטית לטפל בדברים כאלה, אנחנו בכל זאת מדברים על תלות בארגומנט. אז להגדיר את זה בצורה טריגונומטרית. בכלל, דרך סטנדרטית לעשות פרמטריזציה של קרן, זה בצורה טריגונומטרית x היא בחזקת פאי i. נכון, זה פשוט מינוס x, אבל תראו עד כמה זה יותר נוח יהיה עכשיו. אז אנחנו נקבל אינטגרל בין אינסוף לאפס, אין מה לעשות. כי הכיוון הוא הפוך. מה עכשיו? לוגריתם של x e בחזקת פאי i, פה x בריבוע e בחזקת שני פאי i, ואז אני משתמש בהצלחה רבה בכך שפונקציה שלי היא זוגית. זו הסיבה היחידה למה היה כדאי לקחת קונטור חצי מעגלי ולא מעגלי. אגב, לקחת קונטור מעגלי, כמו בשאלה אחת, זה לא טעות, אבל יש יותר עבודה, יש יותר נקודות. יש יותר כתבים, יש יותר חישובים אם כך, ולכן כמובן זה הרבה יותר מוצלח. ועוד A בריבוע, E בחזקת פאי I dx, נחשב ונקבל. טוב, e בחזקת פאי i זה מינוס 1, מינוס יוצא מהאינטגרל, וזה עוזר להפוך את, להחליף את הגבולות בין 0 לאינסוף. עכשיו שימו לב, לוג של x, בואו נכתוב את זה פה.
הביטוי הזה, למה הוא שווה? כמובן, לן x ועוד i כפול ארגומנט. אבל ארגומנט זה פאי. לן x ועוד i פאי. בכלל לוג של e בחזקת פאי i, זה פאי i כמובן. ולכן אנחנו מקבלים אינטגרל שלנו, ועוד i כפול אינטגרל בין 0 לאינסוף, פאי חלקי x בריבוע ועוד a בריבוע. אתם יודעים מה, עדיף לכתוב פאי פה, i פאי dx חלקי x בריבוע ועוד a בריבוע. אוקיי, אז זה קיבלנו, זה קיבלנו, כמו תמיד. נעבור בכוכבית לגבול, כאשר r שואף לאינסוף, אפסילון שואף לאפס, נקבל על סמך ביטויים שרשמנו קודם, שקיבלנו, שהשגנו קודם, מה נקבל? תראו, זה הביטוי. אינטגרל לפי גמא, בשמאל, באגף שמאל, לאורך גמא. אינטגרל לאורך גמא, הנה הוא כתוב, רק נעתיק אותו מפה, פאי לן a חלקי a, ועוד הביטוי הזה כוונה, i פאי בריבוע חלקי 2a, פאי לן a חלקי a, ועוד i פאי בריבוע חלקי 2a, ובאגף ימין, שני אינטגרלים שהולכים לאפס לפי הקשתות, גמא פלוס ועוד גמא מינוס. גמא פלוס זה פשוט i, הולך ל-i, וגמא מינוס i ועוד משהו. אז נקבל שני i ועוד i פאי, אינטגרל בין 0 לאינסוף, dx חלקי x בריבוע ועוד a בריבוע, שני i כמובן, כוונה i גדול, האינטגרל שלנו. אל תעשו פה עבודה מיותרת. אל תתחילו לחשב את האינטגרל שנשאר. אגב, אפילו קודם, ברגע שקיבלתי את ה-4, התוצאה האחרונה פה, התוצאה בשורה האחרונה, אל תמשיכו, אל תחשבו את האינטגרל. בסדר, שיהיה, הוא לא מפריע לי. יותר מזה, אתם תראו עכשיו שאני יכול לחשב אותו מהביטוי הזה. למה? אני יכול להשוות פה חלקים ממשיים וחלקים מדומים. כמובן, בתנאי ש-i זה אינטגרל של פונקציה ממשית, פה זה היה ככה. נשווה את החלקים הממשים ונקבל i, האינטגרל המבוקש, שווה לפאי לן a חלקי 2a. ואגב, אגב, אם נשווה את החלקים המדומים, נקבל בונוס כזה. האינטגרל שקל מאוד לחשב גם בחישוב ישיר, כי פונקציה קדומה זה רק טנגנס, אבל בכל זאת, אינטגרל בין 0 לאינסוף dx חלקי x בריבוע ועוד a בריבוע, נשווה. נקבל פה פאי חלקי 2a. אז כמו שאמרתי, לא שאני לא צריך לחשב אותו כדי להמשיך את העבודה, אני אפילו יכול לקבל אותו באותה דרך שאני מקבל את האינטגרל המבוקש. אז אל תעשו עבודה מיותרת, כמו שאמרתי. לא לשכוח שלפעמים מספיק להשוות חלקים ממשים וחלקים מדומים. משום מה זה לא עבד, עדיין השארתם עם אינטגרל שצריך לחשב, אז תמשיכו, אבל רק ברגע שהגעתם לאיזשהו מבוי סתום. כלומר, לא מבוי סתום אמנם, אבל רק ברגע שראיתם שבלי חישוב של אינטגרל הנוסף הזה, זה לא עובד.
בדרך כלל זה כן עובד, על ידי השוואה של חלקים ממשיים, חלקים מדומים. זהו, פתרנו אותו, פתרנו את התרגיל הזה, והתרגיל האחרון. בואו נחשב את האינטגרל בין 0 לאינסוף dx, x חזקת 4 מינוס 1, שורש x במחנה. אוקיי. קודם כל, פונקציה. נגדיר f של z 1 חלקי z בחזקת 4 מינוס 1 שורש z, ותראו שם כתבתי את זה לא מוצלח, סליחה. מה שרציתי להגיד, שבפונקציה כזו, בדרך כלל, זה פונקציית חזקה, ולכן אנחנו בעצם עוברים ללוג, כמו שעשינו את זה בתרגיל הראשון, הנה, רואים פה באדום, z בחזקת אלפא, ואחר כך e בחזקת אלפא, לוג z. גם פה אפשר לעשות ככה, e בחזקת חצי לוג z, אבל אין צורך, כאשר מדובר במקרה פשוט כזה של חזקה, במקרה הזה הכוונה לחזקה מינוס, לחזקה חצי, אז אתם יכולים להמשיך לרשום שורשים, אם זה לא מפריע לכם בעבודה, אם זה יכול להפריע, אתם תראו בהמשך. אם אתם זוכרים כל פעם שמדובר בפונקציית חזקה, שהמונח הזה, הסימן הזה, שורש, הוא לא ממש מוגדר היטב, שורש z, זה פונקציית חזקה דו-ערכית במקרה הזה, אם זוכרים ואם משתמשים בזה נכון, אין בעיה. עכשיו, כמו תמיד, נרשום באיזה ענף, על איזה ענף מדובר, אבל קודם, כמובן, אני בוחר קונטור, ופה זה עוד יותר מעניין. יכול להיות שזה דווקא מה שהיה קודם, זה עוזר להבין מה צריך לקחת פה. אז למה לקחתי פה קונטור חצי מעגלי? כי על הקרן השנייה, x בחזקת אלפא ומינוס x בחזקת אלפא זה אותו דבר, ולכן הייתי יכול להמשיך ולהגיד, הנה יופי, אני משתמש בפונקציה שלי, עם לן אני עושה מה שעשיתי, אבל מה שיש לי חוץ מלן, אני מקבל אותו דבר, גם על חלק הממשי, גם על חלק החיובי, גם על חלק השלילי של הציר הממשי. איזה רעיון אפשר, באיזה רעיון אפשר להשתמש פה אם כך? פה זה x בחזקת 4, אז בוא ניקח רבע מעגל. זה עוד יותר טוב מבחינה של חישוב האינטגרל. כי שוב, יש לי 4 כתבים, זה קצת יותר מדי. אז בואו נעשה באמת חישוב עם רבע של מעגל פה. אבל הכתבים לצערי הם על הציר. לכן יש לי פה נקודה אחת, יש לי פה נקודה I, והם כתבים. כל מה שיש לי חוץ מזה אני חייב לעקוף את הקוטב, אז אני מצייר רבע מעגל. זה R, זה I R, גם קוטב הזה לעקוף. סליחה, כמובן יש עוד משהו שאני צריך לעקוף. אפסילון כזה. אפסילון, אי אפסילון, אני כבר לא כותב הכל. ברור מה אני צריך עוד. כיוונים, אוקיי, והשמות, אני אכתוב את זה ככה, זה דלתא R, זה דלתא אפסילון,
בואו נגיד שזה דלתא 1 וזה דלתא i, אוקיי? וכמובן זה נגיד גמא 1. הקטע הזה יחד עם קטע הזה. וגמא 2. הקטע הזה יחד עם קטע הזה שלא נשאר לי ממנו כמעט כלום, אבל לא נורא. אני מאוד מקווה שברור למה אני מתכוון. גמא 1, גמא 2 זה כתבים, קטעים ישרים, ודלתות זה קשתות. אוקיי. יופי, כמו שאמרתי, אני חייב להגדיר איפה אני נמצא. כך. שבתוך גמא ארגומנט בין 0 לפי חלקי 2 הענף הזה. יופי. אז כמו תמיד, אינטגרל לפי גמא, רק שפה זה יותר ארוך, כן? זה אינטגרל לפי גמא 1, ועוד אינטגרל לפי גמא 2, ועוד אינטגרל, אוי, זה באמת ארוך. כל הדלתות. דלתא 1, דלתא i. בסדר. מה שהכי פשוט פה זה אינטגרל לפי גמא. אינטגרל לפי גמא הוא 0, של f בוא נכתוב בכל זאת, זה כבר יותר מדויק. חייב להיות T F אנליטית. שימו לב, בתוך ועל גמא, אני חוזר לניסוח הזה, F אנליטית בתוך ועל גמא זה כדי לא לכתוב קיים תחום מכיל את גמא ופנימו, כך ש-F אנליטית שם זה אותו דבר, רק כזה צורה סלנגית להגיד את זה. אוקיי, אני כבר לא ממספר את זה, נעשה בטח אותו דבר, נעבור לגבול בסופו של דבר ונקבל תוצאה. אז אני רק ארשום שאינטגרלים לפי דלתא R ולפי דלתא אפסילון שייכים לאפס, אני כמובן לא אקבל פתרון מכם ששם זה לא יהיה הוכח, אבל הוכחה מיידית מאוד דומה למה שאנחנו עשינו בתרגיל הראשון. תראו, זה באמת פשוט. אוקיי, מה עוד? אינטגרל, גם פה היה כדאי לכתוב שזה i, אז על גמא 1 כשאני אעבור לגבול אני אקבל i, אז גבול, נו, כאשר r שואף לאינסוף, אפסילון שואף לאפס, על גמא 1 הוא i. מה שיותר מעניין כמובן זה מה קורה גבול גמא 2. גם ה-2 יש לי פרמטריזציה פשוטה מאוד. Z זה I X. אז מה אני מקבל שם? כמובן מאין סוף עד 0 בגלל הכיוון. אוקיי? ואז הפונקציה I כפול DX. זה בסדר? ופה i בחזקת 4 כפול x בחזקת 4, שזה מאוד מוצלח, כי i בחזקת 4 זה 1, כפול שורש ix, ואז אני מקבל פה מינוס i חלקי שורש i, ו-i גדול אינטגרל שלנו, ברור מה עשיתי, i בחזקת 4 זה 1, אולי כדאי לכתוב את זה פה. זה שווה לאחת. אז i במונה ושורש i במכנה הייתי יכול להוציא. זה מה שנשאר לי, ואז תזהרו. אתם חייבים להבין שפה, כמובן, באופן כללי, a חלקי שורש a זה שורש a. אנחנו יודעים את זה. אבל פה פונקציה רב ערכית. ולכן, אכן נכון, מה שאנחנו מקבלים זה מינוס שורש i. אינטגרל שלנו,
אבל רק מסיבה שאנחנו נמצאים בתחום מסוים, ובתחום הזה אנחנו יודעים בוודאות מהו שורש של I. אז שורש של I זה E בחזקת I פי חלקי 4, I זה E בחזקת I פי חלקי 2, ולכן נשאר, אפשר לכתוב את זה ככה. אם זה לא ברור לכם, אני מאוד ממליץ בשלב זה מיד לעבור לאקספוננט. אני לא חייב לעבור לאקספוננט כשאני רושם מהי פונקציה, אבל מאוד יעזור לי אם אני עובר לאקספוננט כשאני כבר מתחיל להשתמש בערכים של פונקציה זו. אז שוב, או שאני רושם ככה ואני זוכר שמדובר כל הזמן בענף ראשי, או שאני פשוט רושם I, זה אקספוננט של פי חצי I, שורש I זה אקספוננט של פי חלקי 4I, ולכן אני מחלק ומקבל פה מה שצריך. אוקיי, זהו, קיבלנו את זה, קיבלנו את זה, אבל פה יש עכשיו שעשוע נוסף. זה אינטגרלים לפי הקשתות הקטנות האלה, דלתא 1, דלתא I. אינטגרלים כאשר קשת זה קשת סביב קוטב פשוט. היה כדאי אולי לכתוב את זה פה, לא רשמתי, בוא נוסיף. Z1, טוב שזה בצבע אחר. Z1, Zi, כתבים פשוטים. אם זה כתבים פשוטים, אז אני יכול לעבור, נעבור גם לדף חדש. יכול לעבור לגבול. אני כבר לא כותב אפסילון, כי אני אפילו לא סימנתי שם את זה באפסילון, אבל ברור למה הכוונה, וברור במה אני משתמש. כתובת לא הכי מוצלחת, אבל זה מה שיש. שאלה 3 בפרק 9-5. אותה שאלה שמלמדת אותנו איך בדיוק, או לומדת אותנו בסדר, איך בדיוק אפשר לחשב את הדבר הזה. מה היא אומרת השאלה? מי שלא זוכר, בבקשה לחזור לספר, לקרוא שם. האינטגרל שואף לביטוי כזה. קשת, I כפול זווית של קשת וכפול שארית. זווית של קשת פה זה מינוס פאי, מינוס בגלל הכיוון. כשאנחנו בקשת דלתא 1, זווית משתנה מפאי לאפס, לכן זה מינוס פאי. אז לכן אנחנו נקבל פה מינוס פאי I, שארית של F בנקודה 1, טוב, מינוס פאי I. הכי פשוט פה להשתמש בכלל הכיסוי, אני כבר לא רושם, אבל אתם תרשמו שיהיה יותר ברור שאתם מחשבים את זה. ואז אם נשתמש בכלל הכיסוי, נקבל פה 1 במונה, הנה זה שוב הפונקציה, 1 חלקי z בחזקת 4 מינוס 1, שורש z, z בחזקת 4 מינוס 1, לפרק לגורמים, שורש z, כאשר z הוא 1, ואז מה נקבל? שוב, שורש 1 זה 1 רק מסיבה שאנחנו על ענף הראשי, כי אחרת זה יכול להיות גם מינוס 1, שורש פונקציה רב ערכית. ואז אנחנו מקבלים פה מינוס פאי אי חלקי 4. מינוס פאי אי חלקי 4. אותו דבר, אינטגרל לפי דלתא I, עם אותו הסבר, גם שם כיוון, שימו לב, הוא לפי כיוון השעון, ולכן האינטגרל הוא אינטגרל עם מינוס לפני זווית של קשת, מינוס פאי I, שארית של F בנקודה I, תעשו חישוב, אני כבר לא מחשב, אני רק מעתיק תשובה מהדף שלי, אותו דבר, חינוך זה כלל הכיסוי, לפרק לגורמים, ואז תראו מה יהיה שם. רגע, איפה זה? זה פאי חלקי 4 כפול, לא צריך סוגריים, 1 חלקי
שורש i, אותו שורש z בנקודה i שהיה קודם, ומינוס פאי חלקי 4, לא, מינוס נעלם, אין שם מינוס, בסדר, תבדקו, תחשבו, אתם יודעים מה, בואו נבזבז עוד דקה של זמן, בכל זאת זה לא יפה ככה, נכתוב כמו שצריך, זה מינוס פאי i, ופה 1 חלקי, z בריבוע מינוס 1 כפול z ועוד i כפול שורש z כאשר z שווה ל-i. ואז תבדקו שזה באמת יהיה מה שאמרתי. כן, בדיוק. זה יהיה פאי חלקי 4 כפול 1 חלקי שורש i. יופי. אוקיי. זהו. עכשיו נשאר רק לאסוף את הכל. נעבור לגבול. בסדר, לא רשמתי שם כוכבי, בכל זאת אני ארשום את זה. נכתוב נאסוף הכל ונקבל. מצד אחד יש לי 0 אינטגרל לפי קונטור גמא, לאורך קונטור גמא. דלתא אפסילון דלתא r אינטגרלים שואפים ל-0, דלתא 1 דלתא r רק עכשיו חישבתי, גמא 1 גמא 2 חישבנו, אז בואו נתחיל מגמא 1 גמא 2, הנה הם. 1 מינוס שורש i כפול האינטגרל המבוקש. ושניים האחרונים גם חישבתי, פאי חלקי 4, 1 חלקי שורש i מינוס i. ומכך כמובן i זה פאי חלקי 4 בואו נכתוב את זה ככה אחד חלקי שורש i מינוס i הפוך i מינוס, סליחה, כמובן בגלל הסימן i מינוס 1 שורש i לחלק ב-1 מינוס שורש i. אוקיי? כן. כאילו, בסדר, קיבלתי תשובה. בטח אפשר קצת לפשט, אבל זה כבר לא עניין גדול, אני רק רוצה לכתוב שזה יותר ברור, כי אני פוחד שלא רואים מה שכתוב פה. סליחה. i מינוס 1 חלקי שורש i במונה. ואחת מינוס שורש i במכנה. כאילו בסדר, כמו שאמרתי. רשמנו תשובה, אז מישהו יכול קצת לשחק עם זה, לקבל ביטויים יותר נחמדים. אם מישהו משאיר תשובה בצורה כזו, אני מוריד נקודות. למה? האינטגרל הזה הוא כמובן ממשי. בבקשה. dx חלקי x בחזקת 4 מינוס 1 שורש x מתחת לאינטגרל. איך זה יכול להיות שבאינטגרל ממשי, לאינטגרל ממשי, בתשובה אנחנו הגענו למספר שהוא בכלל לא ברור איך הוא ממשי, למה הוא ממשי. למה בתשובה יש לי מספרים מרוכבים? אז אם אתם סתם במקום i רושמים e בחזקת פאי i, פאי חלקי 2 i או משהו כזה, זה גם לא יעזור. צריך לעבוד עם הביטוי הזה ולעבור אותו לצורה ממשית. תעשו את זה לבד. כמובן. מה שכדאי לעשות, הדרך הפשוטה ביותר, זה פשוט לרשום ששורש i זה 1 חלקי שורש 2, 1 ועוד i, שורש i על הענף הזה, להציב
לעשות כל החישובים ולקבל בסוף תוצאה מאוד נחמדה, שהיא מינוס פאי חלקי 4 כפול 1 ועוד שורש 2, ואז ברור לגמרי שזה ממשי. אז גם זה בבקשה ללמוד. שוב, נסכם בקצרה. אז מה עשינו כאן בסרט זה? חישוב של אינטגרלים, אינטגרלים סטנדרטיים כמעט, רק שעכשיו מתחת לאינטגרל, אינטגרלים לא אמיתיים, מתחת לאינטגרל יש חזקה או לוגריתם. לרשום פונקציה, לצייר קונטור, חובה לציין איפה בדיוק קונטור נמצא, באיזה מקום של משטח רימן, מהו תחום הארגומנט פה, איזה קומה אנחנו, באיזה קומה אנחנו נמצאים, ולעשות חישובים כמו שאנחנו עשינו זה עד עכשיו, לקחת בחשבון שכשאני מחשב ערכים של פונקציה לוג או חזקה, אני חייב להתייחס לענף מסוים שבחרתי. דברים נוספים, אם יש לי פונקציה זוגית, הכל מה שמחוץ ל-LAN או X בחזקה, או X בחזקת אלפא, כאשר אלפא חזקה לא שלמה כמובן, אז אפשר לקחת קונטור חצי מעגלי ולא מעגלי, ואפילו לפעמים אפשר לקחת קונטור עוד יותר קטן, כי כל מה שאני עושה, שאני מציב במקום X פרמטריזציה של הקרן השנייה, מה שיש לי שם מחוץ לפולינומים, שיהיה ביטוי חזקה, ביטוי לוגריתמי, שיהיה, אני אעבוד עם זה, אני אטפל בזה, ומה שחשוב לי שהפולינום שנשאר לי, הכל מה שחוץ מפונקציית חזקה, חזקה לא שלמה ופונקציה לוגריתמית, שהפולינום הזה הוא יהיה אותו פולינום גם על קטע 0R וגם על אותו קטע ישר נוסף שאני לוקח. אז בטח אם זה קטע כמו פה, כלומר ציר הממשי, רק עם זווית 2 פאי במקום זווית 0, אז מבחינה של פולינום, של פונקציה פולינומיאלית, זה אותו דבר, אבל אם פונקציה זוגית, גם ל-x ומינוס x זה אותו דבר, ואם פונקציה של חזקה 4, אז אני יכול לקחת קונטור יותר קטן. כמובן, למשל, אם זה חזקת 8, אז אתם יכולים להבין מה זה יכול להיות, אבל זה דבר די נדיר בכל זאת. והדבר האחרון, בבקשה, ברגע שאתם מקבלים תוצאה, אם אינטגרל היה ממשי, אתם חייבים להגיע לתוצאה שברור ממנה שהיא ממשית. זה היה התרגיל האחרון. סיימנו את הסרט הזה, סיימנו את החומר של יחידה 11. להתראות.